עכשיו את לפעמים מבולבלת מהבחירות שאת עושה באוכל? כאילו, את יודעת המון על תזונה, את יודעת מה את אמורה לעשות, את יודעת מה זה אכילה בריאה. אני מניחה שאולי עברת איזושהי תוכנית או שתיים, במיוחד אם את כזאת שנאבקת עם בחירות לא נכונות. ואת מוצאת את עצמך עושה בדיוק ההפך. זה מבלבל אותך? אולי זה גורם לך לחשוב שאולי יש לך איזשהו דחף בלתי מודע להרס עצמי? כי הרי את יודעת מה את אמורה לעשות, ואת גם יודעת את הנזקים של מה את עושה עכשיו. ואיך זה שאת כל פעם, או לא כל פעם, אבל יותר מדי פעמים, בוחרת את הבחירות הלא נכונות. אז בואו נדבר על הבחירות האלה. קודם כל, תעשיית המזון מאוד מאוד רוצה שתמשיכי להאמין שיש לך בחירה. שזה רק עניין של בחירות נכונות ולאכול במידה, וכאילו, וזה עלייך, אשמתך, אחריותך. אבל מה הם עושים? הם מייצרים סביבה תזונתית שזה די בלתי אפשרי לעשות את הבחירות הנכונות. מה יש לבחור ממנו? תחשבו על זה. 75% מהמוצרים בסופר יש להם תוספת סוכר והם מעובדים ברמה גבוהה. אם את רוצה לאכול בריא, את חייבת לשחות נגד הזרם בצורה הכי מכוונת ומודעת שיש. אם את רוצה רק להסתדר עם מה שיש, לזרום עם מה שיש, אז זה לעשות את הבחירות לא נכונות, כי זה הבחירות שיש. ולא רק זה. כל המאכלים האלה שהם הכי זמינים, הכי זולים והכי מקובלים חברתית לאכול אותם, הם מאכלים שמהונדסים מלכתחילה שאת אוכלי יותר ממה שהתכוונת, לעתים יותר קרובות ממה שאת התכוונת. אז האם באמת הסביבה התזונתית שלנו היום מאפשרת בחירה חופשית באוכל? ממש לא. אז המסר שלי היום, ה-take home message, המסר שלי אלייך היום, זה שאם את מוצאת שאת כל הזמן בוחרת את הבחירות הלא נכונות, למרות שאת יודעת טוב יותר, זאת לא אשמתך. זה לא אחריותך. ולא, סביר להניח שאת מאוד מאוד רוצה להיות בריאה ושמחה ולא באובססיביות סביב האוכל כל היום ולהיות, להרגיש בשליטה על מה שאת אוכלת ומה שאת עושה בהקשר לאוכל. אבל כל הסביבה התזונתית שלנו היום מכוונת בדיוק נגד זה. בדיוק לגרום לך, למרות הרצון להיות בריאה, לבחור את הדברים שהכי לא בריאים בשבילך. כל הסביבה שלך, וזה בשם הרווח. כי זה המאכלים שהם הכי זולים גם לחברות לייצר. יש להם חיי מדף הכי ארוכים, והם הכי רווחיים בשבילם. ואם את חושבת שחברות המזון, מה שמעניין אותם, כאילו בראש מעיינם, זה הבריאות שלך, התואה. מה שמעניין אותם, קודם כל, זה הרווח. ואפילו אני רואה את זה ממש היום. עכשיו דל פחמימות זה נהיה הלהיט. אז מה עושים? מלא דברים דל פחמימות שהם ג'אנק פוד לכל דבר ועניין. אז מה אם הם דל פחמימות? אם הם מעובדים ברמה גבוהה וממקרים וגורמים לאנשים לאכול יותר מדי ויותר מדי פעמים ולא לדעת להפסיק בזמן, אז ברור, ברור, ברור שזה לא העניין של, זה לא הבחירה הנכונה. מה הבחירה הנכונה? הבחירה הנכונה זה להבין, קודם כל, קודם כל להבין את הסביבה התזונתית שלנו. להבין שזה לא אשמתך. אבל אם הסביבה היא כל כך עוינת לאכילה בריאה, והיא מכוונת אותך לבחור בעל כוחך את הבחירות הלא נכונות, אנחנו צריכות לקחת בחזרה את הכוח הבחירה. איך עושים את זה? בשביל זה יש סדנה, 8 שבועות לנשים, או ליווי אישי, או קורס דיגיטלי, אבל שיטת יד בדיוק בדיוק עוזרת לאנשים לעשות בדיוק את זה. לקחת חזרה את כוח הבחירה. ותאמינו לי שזה לא קונס, זה לא כזה קל לעשות את זה. אבל אני אתן לכם כאן ועכשיו טיפ אחד, וזה לאכול אוכל אמיתי. אוכל אמיתי לא גורם לנו להיות רעבות יותר כל הזמן, וכל הזמן להיות כמהה למאכלים שהם הבחירות הלא נכונות. זה משאיר אותנו שבעה. אבל באמת איך עושים את זה בסביבה התזונתית שלנו היום? בשביל זה יש שיטת יד, לעזור לך בדיוק לעשות את זה, אם את לא הצלחת לעשות את זה לבד. ואם את לא הצלחת לעשות את זה לבד, זה לא אשמתך, וזה לא על אחריותך, וזה לא בגללך ולא בגלל איזשהו רצון להרס עצמי.
זה פשוט, אנחנו צריכות לדעת להתנהל בסביבה כזאת ולעשות את הפעולות הנכונות. אם את רוצה יותר פרטי, הקישור נמצא כאן בתיאור של הווידאו. כדאי לך למהר, כי יש בדיוק יום אחד עד שהסדנה נפתחת. אז להתראות.